הכנס הצטרף כמובן לשורה של ימי עיון שאנחנו עורכים בנושאים האלה במהלך השנה, אבל פה ובמסורת הזאת אנחנו אכן נרכז את הכל כדי לענות לכל החידושים ולכל הדברים. אני רוצה גם להודות בהזדמנות הזאת לידידי רואה חשבון יזהר קנה, נשיא הלשכה, על קידום היוזמה ליסודו של הכנס השנתי הארצי הזה ועל שיתוף הפעולה המלא בנושא הזה ועוד בשורה של נושאים ויוזמות רבות מאוד כמו שאתם רואים שאנחנו עושים במתן השירות לחברים. בכנס שלפנינו אנחנו נעסוק בכל נושא עמותות ומלכרים, מה שנקרא אלכרים, ארגונים ללא כוונת רווח, ונעסוק בכל השינויים החשובים שחלים בתחום. בשנים האחרונות הולכת וגוברת ההכרה של קובעי המדיניות והרגולטורים השונים בחשיבות של התרומה החברתית והכלכלית של הגופים ללא מטרת רווח לחברה ולמשק הישראלי. נדבר היום גם לעובדה שאין פה מסד נתונים מדויק, ולכן באומדנים שקיימים היום לגבי פעילות האלכרים אנחנו מדברים על 6% מהתמ"ג, על 60 מיליארד, על הכנסות של 130 מיליארד שקלים, על קרוב ל-400 אלף מועסקים במשרות שכיר, ולכן כל חיזוק של הגופים האלה, כל הקטנת בירוקרטיה, כל יצירת קריטריונים מחזקת את החברה הישראלית ואת המשק כולו, אבל אנחנו משגיחים שישמרו כל הזמן האיזונים והבלמים. לאחר תהליכים ארוכים של שינויי חקיקה והוראות מיסוי, בהם היינו שותפים מאוד פעילים במסגרת לשכת רואי חשבון ובמסגרת הוועדה שרבים מחבריה נמצאים באולם פה, ואני מזמינה אתכם להצטרף, הוועדה שעוסקת בכל מה שקשור לרשות התאגידים, אנחנו הצלחנו להביא להשפעה ותרומה לגיבוש של הוראות חוזרים וחקיקה, ואנחנו עדים שהשנה יהיה יישום מלא של כל השינויים והחידושים. המהפכה שחלה לגבי הארגונים ללא כוונת רווח היא בעצם בהחלת מדיניות מאוד דומה לחברות ציבוריות. כמו שהמחוקק מצא בתיקון 16-17 ועלה לחוק החברות להגביר את הממשל התאגידי, להכיל אותו ברמה הגבוהה ביותר בחברות ציבוריות, כך גם החקיקה וההוראות לגבי חברות לתועלת הציבור ועמותות, לפי האופי כמובן, לפי המבנה והפעילות שלהם, גם הם נמצאות בעולם הזה שבו אנחנו רוצים ממשל תאגידי גבוה. בואו נזכור מי הם בעלי העניין של תאגידי המגזר השלישי. אנחנו מדברים על עשרות אלפי גופים ועל הציבור כולו, ציבור הנהנים, שעבורו כל הארגונים האלה פועלים וממנו הם ניזונים, תורמים, מתנדבים, מקבלי שירותים ואזרחים. אנחנו עוסקים פה בכספי ציבור, במה שמכונה כספם של אנשים אחרים, וזהו ערך עליון, וכאן צריך להיזהר שבעתיים, ודווקא לנוכח אותם חברות שאנחנו רואים שקרו בהם כשלים מאוד קשים, והספק שהוטל גם ברואי החשבון שלהם, אנחנו מבינים את המשמעות והזהירות הכפולה והמכופלת שאנחנו צריכים לנהוג בה כל אחד באשר הוא בנוגע לכספם של אנשים אחרים. הסמכויות מתרחבות וכך גם האחריות, וביניהם גם שלנו, של שומרי הסף בעמותות. אנחנו מופיעים בהרבה כובעים, אנחנו מופיעים כמובן בכובע המרכזי כרואי חשבון מבקרים, אנחנו מופיעים כמייעצים, כמלווים, כמבקרי פנים, וגם כחברי ועד מנהל, חברי ועדת ביקורת או נושאי משרה, מנכ"לים, סמנכ"לים, חשבים ומנהלי כספים. בואו נזכור שבגופים אין בעלי מניות אינטרסנטים, ושאין בעלי מניות אינטרסנטים יש לנו קרקע מאוד נוחה לנצל פרצות שהובילו לצערנו גם לביצוע פעולות לא חוקיות או לא ראויות או אולי סתם רשלנות בלתי נסבלת. ולכן ככל שיהיו יותר כלים להגביר את השקיפות, להטמיע את כללי הממשל התאגידי, יותר אכיפה ראויה, כך יצומצמו הפרצות וכך יצומצמו המעשים הלא ראויים. אחד הנושאים שנעסוק בו היום זה אחד האמצעים החשובים ביותר של התמיכה של המדינה בעמותות, והוא מעבר לפטור ממס לגופים, גם הזיכוי ממס לתורמים לפי סעיף 46, שזהו מאיץ מאוד חשוב בגיוס כספים מתורמים יחידים וחברות.
הקריטריונים שנקבעו בזכות ועדת פריש, בזכות העשייה העצומה שנעשתה, נועדו להקל על יותר ויותר גופים להנות מהאישור הזה, וכל אלה בהחלט גם חלק מהמגמה שלנו, גם הרחבת נושאים, תחומי הפעילות של הגופים, גם קריטריונים שקופים, גם תהליכי ייעול משמעותיים ביותר שנשמע עליהם היום במס הכנסה, כל אלה צריכים לתמרץ את כולנו לעודד יותר ויותר גופים, כי רק מספר נמוך עדיין של גופים ללא כוונת רווח נהנה מהזיכוי. אם נסתכל מתוך 22,000 גופים שמסווגים כמוסד ציבורי, בסך הכל פחות מ-6,000 יש להם זיכוי לפי סעיף 46, ומאות אחרונות, מאות אחדות מהותיות נוספו בשנה האחרונה בזכות מה שנשמע היום מארז אורעד ומצוות אנשי המס שנמצאים פה איתנו, שבהחלט תרמו רבות לייעול התהליכים, וזו הזדמנות להודות להם, ואנחנו נשמע את זה ולשתף פעולה בצורה שוטפת כמו שיש לנו כאן. אנחנו צריכים להביא למודעות של העמותות את היכולת שלהם להשתמש בכלי החשוב הזה של הזיכוי ממס. נושא נוסף שהוא מאוד לא את היום זה נושא שכר הבכירים. ושכר הבכירים, כמו שראינו שהרגולציה התערבה בבנקים, בגופים הפיננסיים, ואולי גם תגיע לחברות הציבוריות, כי יש כשל אמיתי בצדק החברתי, בפערי השכר ובחוסר הסבירות, מי הם אותם אנשים ששווים מיליון שקל ביום. אז גם לגבי העולם העמותות הוא הגיע, ואנחנו נראה שהוא מגיע גם דרך מס הכנסה, הגבלות של סעיף 46. אנחנו רואים שיש לנו כאן הגבלות על שכר מנכ״ל וסמנכ״לים. השכר לא יוכל לעלות היום מעבר לשכר של מנכ״ל משרד ממשלתי, וגם כמובן באמצעות הגבלה של הוצאות הנהלה וכלליות, גם על ידי מס הכנסה וגם על ידי האוצר לגבי גופים נתמכים, וכל אלה בהחלט הם כלי מאוד גדול לריסון השכר. שכר הבכירים שנמצא בשיח הציבורי בוודאי ראוי שהוא יהיה בשיח הציבורי של מוסדות ללא כוונת רווח שנהנים מכספי ציבור ומתמיכה, וצריך לדעת ולנהוג בצניעות ולדעת שכל שקל שלא הולך למטרה הוא שקל שצריך לשקול אותו הרבה מאוד פעמים. רק ככה לסבר את האוזן, התפרסמו עכשיו הנתונים מה השכר הממוצע בעמותות הפרטיות, מדובר על 5,400 ש"ח לעובד. כלומר, אנחנו מדברים על שכר ממוצע מאוד נמוך בעמותות שמעסיקות אנשים רבים. אנחנו צריכים להטמיע את השינויים עכשיו בחיי היום-יום ולאפשר הטמעת כלים, והנה עוד בעיה שנעלה פה היום, איפה משקיעים כסף מיועד של עמותות? איך העמותות והחברות לתועלת הציבור שומרות על הכסף? לצערי, החקיקה שקיימת היום ומפנה לחוק הנאמנות היא חקיקה ארכאית שלא מאפשרת לשמור על ערך הכסף בצורה ראויה. הגבלות מאוד גדולות שאני חושבת שהגיע הרגע לפתוח אותם כדי להבטיח שנוכל להרחיב את חוק הנאמנות ולאפשר מסלולי השקעה סבירים, זהירים, סולידיים, אבל בהחלט תואמים למציאות של ימינו, ורבים מכם נתקלים בהגבלות האלה. נושא נוסף שנעסוק בו היום זה היעדר מאגר המידע והצורך להקים מאגר מידע שקוף שייתן מידע רוחבי, שלא נצטרך להיכנס לגיידסטר אחד-אחד, אלא בואו נראה רמה ענפית, בואו נראה מידע שיאפשר לכל מי שעוסק בענף להציג נתונים בצורה רחבה, גם לצורכי לימוד ומחקר, וגם בכלל, בואו נראה מה העשייה הפילנטרופית במדינת ישראל. בואו נאסוף את כל המידע הזה, גם מרשות המיסים, גם מרשם העמותות, גם מהחשב הכללי, ונראה מה אנחנו יכולים לקבל. הרבה מאוד גופים יכול להיות שיתמזגו אחד עם השני, יעשו פעילות רוחבית ראויה אם יהיה מידע זמין. ואולי גם, זו הזדמנות לומר, גם לתרבות הפילנטרופיה עדיין מצומצמת שלנו. חברות בישראל תורמות, אולי מדברות הרבה על תרבות תאגידית, על עשייה חברתית, אבל בפועל האחוזים של התרומות של החברות העסקיות ושל העשירים אצלנו הם נמוכים לצערי. רוב התרומות מגיעות דווקא מהעמך, מהציבור הרחב, וצריך לפתח פה את המחויבות החברתית לפילנטרופיה, ובפירוש חלק מזה יהיה, והחשיפה והשקיפות יהפכו את כולנו ליותר עושים, ליותר עם ישראל, שבו אנחנו רואים את החשיבות האדירה של מתן למי שזקוק. אני רוצה, לפני שאחל לכם יום פורה ומוצלח,
מוצלח וממצה ובחומר שלפניכם, אני רוצה להזמין את נשיא הלשכה, כפי שאמרתי, שתומך, מלווה, והוא ללא לאות, מאז שהוא נכנס לתפקיד, עושה רבות ומתמרץ את כולנו ומאלץ את כולנו להבטיח את כל מה שקיימנו. אז בבקשה, איזה. תודה רבה, איריס. אחרי המילים המבטיחות האלה, אני מקווה לא לאכזב. אז אני אהיה קצר, ולעניין אני מפריד ביניכם לבין ההרצאות המעניינות. אנחנו במקצוע החשבונאות נוהגים להפריד בין החשבונאות, ראיית החשבונות, בין הגופים הפרטיים, בין הגופים הציבוריים ובין האלכרים. אותם אלכרים שדיברנו עליהם. ומי שנמצא בתוך התעשייה הזאת מבין כמה היא גדולה וכמה היא חשובה, וכמה היא בעבר לא קיבלה את המשקל הנכון שלה במקצוע שלנו, ולשמחתי הרבה בשנים האחרונות היא מקבלת יותר ויותר משקל, גם אצל הרשויות, גם באוניברסיטאות, וגם מטבע הדברים היא תקבל אצלנו, והיום זה בעצם אחת מאותן משימות שלקחנו על עצמנו לעשות על מנת לקדם את העניין הזה. אז כפי שאמרתי, זה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב בכלכלה הישראלית. אני חייב לבוא ולומר ש... היה לי באחת מסיכות שלי עם מנהל רשות המיסים, אחד מהקודמים, אז דיברתי איתו, אמרתי לו, למה אתה כל כך מתערב לנו במלכרים? אז היה באיזה ניירות ערך מותר להשקיע, באיזה ניירות ערך אסור להשקיע. הוא אומר לי, זר, מה זאת אומרת? אני שותף. אני נותן לך אישור לפי סעיף 46. אני שותף, אוצר המדינה שותף במימון של הגוף הזה, ולכן אני רוצה שהכסף שאני שותף לו יהיה ב... מושקע במה שצריך. ואז רק ירד לי, אני חייב לומר שאז ירד לי הסימון להבין עד כמה בעצם הגוף הזה הוא לא שייך רק לתורמים למיניהם, אלא הוא גם תרם חשוב למדינה, הוא שייך למדינה, ומכאן בא התפקיד שלנו כשומרי הסף, וכשאני מדבר עלינו כשומרי הסף, זה אם זה במקצוע שלנו כרואי חשבון, ואם זה במקצוע שלנו כחשבים, מנהלי כספים ונושאי תפקידים אחרים, חלק גדול מאיתנו דירקטורים בגופים האלה, בגופים האלה שיש להם משימות מאוד מאוד חשובות, הרבה מקומות, הרבה פעמים הן משלימות את העבודה של המדינה, החל מהגופים הקטנים וחלה בגופים הענקיים, אם זה אוניברסיטאות, אם זה קרן קיימת, גופים אחרים, יש להם תפקיד מאוד מאוד חשוב, והתפקיד שלנו כלשכת רואי חשבון זה לסייע ולעזור בתחום הזה, בכל מה שקשור, בכל התחום המקצועי. ולכן אנחנו כלשכה קבענו לעצמנו שמעבר לתמיכה שאנחנו עושים השוטפת בכל מוסדות השלטון, דרך אותה ועדה שאיריס דיברה עליה מקודם, אותה ועדה שהיא בקשר ישיר כל הזמן, גם עם רשות המיסים וגם עם רשות התאגידים, בכל הקטע הזה של הגופים ללא כוונת רווח, אז גם אנחנו נעלה על נס את כל הפעילויות האלה, בכל אותן השתלמויות נדרשות, ואנחנו רואים את הכנס הזה ככנס ראשון במסורת של הרבה מאוד שנים קדימה, אנחנו נקיים אותו אחת לשנה, ובו בעצם נאסוף למקום אחד, תחת קורת גג אחת, את הרגולטורים, את המומחים, את המקצוענים, את האנשים שנוגעים בנושא המלכרי מכל הכיוונים, ונבוא וניתן תורה ביום אחד מסודר ומאורגן. אז אני רוצה בשם כולם להגיד הרבה הרבה הרבה, ועוד פעם הרבה תודה לאיריס על הארגון של היום הזה, ושיהיה לכולנו יום פורה. תודה רבה.